שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אחד מההבדלים בין שקרנים לבין דוברי אמת. וכמובן שהמטרה זה לאו דווקא בעניין של שקרנים ודוברי אמת, זה יותר בעניין של אמת ושקר. ואם אנחנו, וכמובן שהמטרה הסופית היא שבן אדם בעצם יבין מהי האמת ומה זה שקר בחיים האישיים שלו. ואם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה ששקרנים בדרך כלל מדברים בצורה כפולה של תרתי משמע, שכל דבר אפשר להבין אותו בכמה דרכים, והשקר מאוד מפחד שיגלו שהוא שקר. ומה שהשקר עושה כדי שלא יגלו שהוא שקר, הוא תמיד מדבר בדברים שאי אפשר לבדוק אותם. זאת אומרת, לדוגמה, אתה תלך נגיד לאסטרולוג, האסטרולוג יגיד לך, תקשיב, מחר אתה תפגוש מישהו שלא פגשת אותו מעולם, נניח. או מחר יקרה לך משהו טוב. עכשיו, בסדר, יקרה לי משהו טוב, יכול להיות מי יודע אם זה משהו טוב או לא טוב. ואתה יכול לקרות איזה משהו, ותמיד אפשר לתת מקום לפרשנות למה הוא התכוון, למה הוא לא התכוון. מה אני בא לומר? אני בא לומר שמישהו שמשקר, הוא ידבר בשפה שאי אפשר לבדוק אותו. מישהו שהוא דובר אמת לעומת זאת, הוא ידבר בשפה שאפשר לבדוק אותו באופן מדויק. ואם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שיש בעולם כמה סוגי תהליכים של עושר. יש תהליכים סופיים ויש תהליכים לא סופיים. מה זאת אומרת תהליכים לא סופיים? כל האנשים בעולם יש בתוכם מישהו שמשקר אותם. מי משקר את האדם? האדם משקר את עצמו. במה האדם משקר את עצמו? בכך שהוא מוכר לעצמו תהליך אינסופי של השגת עושר שנמצא במרחק אינסופי מהאדם. מה זאת אומרת? האדם אומר לעצמו, אם אני אעשה את זה ואת זה, אני אהיה מאושר. אם אני אעשה את זה ואת זה, אני אהיה מאושר. אם יהיה לי את זה ואת זה, אני אהיה מאושר. אבל כאן יש שקר. למה יש כאן שקר? כי האדם בתוך תוכו יודע שגם אם יהיה לו את זה ואת זה, הוא לא יהיה מאושר. הוא אולי יותר יהיה מאושר, אבל הוא אולי נדמה לו שהוא יותר יהיה קרוב לאושר, אבל מאושר הוא לא יהיה. וכל אחד ואחד יודע בתוך תוכו, שלא משנה כמה שהוא יתקרב אל האושר, לאושר הוא לא יגיע. זאת אומרת, האושר נמצא במרחק אינסופי מהאדם. זאת אומרת, והאדם, מה האדם מניח? האדם מניח, כן, אבל אם רק יהיה לי את הדבר הזה וזה, אני אהיה מאושר. אם רק יהיה לי את הדבר הזה וזה, אני אהיה מאושר. וזה בעצם סוג של שקר שאדם משקר את עצמו, כי האדם נמצא בתהליך שאין לו שום דרך לבדוק אותו, כי אתה אף פעם לא יכול להגיע לסוף. אז איך תבדוק אם אתה יכול להיות מאושר או לא? מה שאני בעצם בא לומר, שיש בעולם שלנו המון שיטות ודרכים איך להיות מאושר ומה אתה צריך לעשות כדי לגרום לעצמך להרגיש טוב, אבל כל השיטות בעולם הן אף פעם לא מדברות איתך על הקצה האחרון, והן גם כן אף פעם אתה לא באמת יכול לבדוק את הקצה האחרון. וכמובן שיש פה כמה סוגים. קודם כל, כעיקרון, כל שיטה ושיטה בעולם שאומרת לך, אם תעשה את זה ואת זה ואת זה תהיה מאושר, קודם כל השלב הראשון שצריך לבדוק, ושאלה מאוד בסיסית. בהנחה שאני אעשה את הדבר הזה, ובהנחה שאני אקבל את אותו דבר שמקבלים אחרי שעושים, האם הדבר הזה ייתן לי פטור מהרצון להיות מאושר? האם הדבר הזה ישחרר אותי מהרצון להרגיש יותר טוב? אם לא, אז מה נתן העניין? כאילו, מה העניין? אם בכל מקרה עכשיו אני לא מרגיש טוב, הרי מה קורה? בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש טוב. אז אומרים לו, אם תעשה את זה ואת זה, תרגיש טוב. אוקיי, ואחרי שאני ארגיש טוב, אני עדיין אמשיך לרצות להרגיש טוב? אם כן, אז מה, אז גם שם אולי הם קראו לי איזה סיפור, אם תעשה את זה ואת זה, תרגיש טוב, אם תעשה את זה ואת זה, תרגיש טוב. אין לזה סוף. כמו לדוגמה הצלחה, אחרי שתצליח, נגיד בן אדם אומר, אם אני אעשה את זה ואת זה, אני אהיה איש מצליח. ואחרי שתצליח ותהיה איש מצליח, תפסיק לרצות להצליח. או גם אז תנסה להמשיך לרצות להצליח. כי בשניהם אתה לא יוצלח. מוצלח, אדם מוצלח זה אדם שלא מחפש יותר להצליח. הבן אדם הכי אומלל שלא מחפש להצליח, אם הוא באמת לא היה מחפש להצליח, הוא היה האיש הכי מצליח בעולם. הלוזר הוא לוזר לא בגלל שהוא לא רוצה להצליח, אלא בגלל שהוא רוצה להצליח. בגלל שהוא רוצה מאוד להצליח, והוא מאוד לא מצליח, לכן הוא לוזר. אבל אם האדם לא היה רוצה להצליח, אז הוא כבר בשיא ההצלחה, אם הוא באמת לא היה רוצה להצליח. אם בן אדם לדוגמה מבין שהכל טוב עכשיו, אז הוא לא יכול לרצות להצליח. לרצות להצליח במה? הכל כבר טוב, ומה אתה רוצה להצליח? והרעיון הוא שבעצם כשמוכרים לאדם סיפור של אם תעשה ככה וככה תקבל גן עדן, אם תעשה ככה וככה תרגיש טוב, אם תעשה ככה וככה תקבל הנאה, אם תעשה ככה וככה תהיה מאושר, בן אדם צריך לשאול את עצמו, אוקיי, כאשר אני אשיג את הדבר הזה והזה, האם זה ישחרר אותי מהרצון להשיג עוד הנאה? האם זה ישחרר אותי מהרצון להרגיש עוד יותר טוב? האם זה ישחרר אותי מהפחד להרגיש פחות טוב? האם זה ייתן לי פטור
מלחפש עוד, עוד להתקדם, כי אם לא, אז, אז זה לא, אז, אז מה, מה, מה זה עזר? עכשיו, נעבור לעניין הנוסף. העניין הוא שיש דרכים שאומרים לך, כן, אם תעשה את זה ואת זה, תקבל פטור, תקבל טוב אינסופי. זאת אומרת, תקבל טוב מסוים שימלא אותך בצורה אינסופית. כלשהו. אם תעשה את זה ואת זה, תחווה הערה רוחנית ש... שלא תחפש יותר שום דבר. למרות, וזה בהנחה שבאמת מגדירים מראש שבן אדם יגיע למצב שבו הוא לא יחפש להרגיש יותר טוב, שהרצון שלו להרגיש יותר טוב ייעלם. צריך לזכור את זה. צריך, איך שאומרים, לשאול ברמה הכי ממוקדת. האם כאשר אני אקבל את אותו דבר שמבטיחים לי שאני אקבל אותו, או שאני מבטיח לעצמי שאני אקבל אותו, האם באותו רגע אני אפסיק לרצות להרגיש טוב? כן או לא? כי אם לא, אז זה לא עזר. אבל גם בהנחה שמישהו מבטיח לך, אם תעשה את זה ואת זה, זה ייתן לך פטור מהרצון להרגיש יותר טוב, גם אז אתה צריך לבדוק. האם הדרך שמציעים לי היא דרך סופית שאפשר לבדוק אותה, או דרך אינסופית? מה זאת אומרת? כי מישהו יכול להגיד לך, כן, אם אתה עכשיו תקרא את כל הספרים שיש בעולם ותרכוש את כל סוגי המידע האפשריים, אז לדוגמה, אז זה יגרום לך להפסיק לרצות להרגיש טוב. אבל למה נגיד כזה דבר הוא בלתי ישים? כי כמות המידע היא אינסופית. יש אינסוף מידע לכמה שאפשר, מה שהבנם יכול ללמוד, והוא אף פעם לא יכול להגיע לסוף של הדרך. זאת אומרת, גם אם סוף הדרך הוגדר, יש כאלה שמבחינתם סוף הדרך בכלל המוגדר. זאת אומרת, גם אם תגיע לסוף, מה שנקרא אצלהם סוף, בכל מקרה גם אחר כך אפשר להתקדם. לכן הם בכל מקרה בכלל עוד לא קלטו מה זה סוף הדרך. אבל גם אם אנחנו מדברים על מישהו שכן מדבר איתך על סוף הדרך, אומר לך, תקשיב, בסוף הדרך אתה תגיע לסוף הדרך. סוף הדרך זה המקום שבו לא צריך להתקדם יותר מבחינה רגשית. המקום שבו מבחינתך אתה כבר תמיד טוב לך, המקום שבו אתה מקבל פטור מהרצון להרגיש יותר טוב, גם אז צריך לבדוק האם הדרך היא סופית או אינסופית. והנוכל יגיד לך, אוקיי, עכשיו תתחיל לצעוד בדרך אינסופית, ואם תצעד בה, אז בסוף תגיע לאותו נקודה שכשתגיע אליה תפסיק לרצות להרגיש טוב. אבל למה זה נוכלות? כי אי אפשר להתקדם בדרך אינסופית, כי המרחק אינסופי. אבל האמת היא שהדרך להגיע לסוף הדרך היא דרך סופית. ואני אסביר. הסברתי יותר מפעם אחת, ואני אתן כאן את הדוגמה הממוקדת. כל בן אדם ובן אדם שיבין אפילו דבר אחד בעולם בשלמות, ואני אומר יבין, לא צריך לדעת, זה לא פונקציה של ידיעה, זה פונקציה של הבנה. כך תהליך כלשהו בעולם, כלשהו, כך חוק פיזיקלי אחד, כך רגש אחד של עצמך, כך תחושה אחת של עצמך, כך מחשבה אחת של עצמך, כך רצון אחד של עצמך, ותנסה להבין אותו עד הסוף. כך ידיעה אחת בעולם. לדוגמה, אדמר, אני יודע שיש מולי קיר, נגיד, מצלמה, שולחן, אני יודע שיש פה כוס מים, נגיד, אוקיי? כך ידיעה אחת של עצמך ותחקור אותה עד הסוף. ויש סוף, כי זה תהליך סופי. כי כמות הידיעה, ומה זאת אומרת, מי החליט שזה סוף? כשלא תוכל להבין יותר. כאשר לא תוכל להבין יותר, ויש לזה סוף. זה לא תהליך אינסופי, זה לא ידע שאתה יכול להגיד יש ידע אינסופי, לך תדע מה אתה נסיים עם זה. אני אתן גם את הדוגמה המאוד ממוקדת. מי שרוצה להיות מאושר בשלמות ולהגיע לסוף הדרך, דהיינו למקום שבו לא רוצים להרגיש יותר טוב, שהרצון להרגיש טוב נעלם, מה שהוא צריך לעשות זה לקחת לדוגמה את הרצון שלו, רצון כלשהו, ולברר פעם אחת ולתמיד עד הסוף מאיפה נובע הרצון הזה. מה הרצון הראשון ביותר, הבסיסי ביותר, שבהשתלשלות שלו ממנו נהיה הרצון הסופי. ומי שיעשה את זה יגיע לסוף הדרך. ונסכם את העניין, הנושא הוא די פשוט. האושר יש לו סוף, זאת אומרת אפשר להגיע למצב שבו לא רוצים להרגיש יותר טוב, והדרך לשם גם היא דרך סופית. ומי שבמסירות נפש החליט שהוא הולך עד הסוף וינסה להבין אפילו דבר אחד, זה לא פונקציה של ידע, זה פונקציה של הבנה, אז הוא באמת יגיע לסוף הדרך האמיתי שבו מקבלים פטור מהרצון להרגיש יותר טוב, ואז מרגישים טוב באמת. ושיהיה לכולם יום טוב מושלם באמת. תודה.